מפרץ שלמה, השיר הזה של זוהר ארגוב, אם נשאל אתכם מי כתב את השיר הזה, לא בטוח שתדעו, ואם נשאל אתכם האם אתם מתארים לעצמכם שמדובר במי שכתב למעלה מ-200 שירים למיטב האומנים, זוהר ארגוב, אייל גולן, משה פרץ, חיים משה, אלי לוזון, ישי לוי, מרגלית צנעני, שלומי שבת, איציקה, לשרית חדד, רינת בר, ג'קי מקייטן, אבנר גדסי ועוד, ועדיין, לא בטוח שתדעו במי מדובר, אנחנו אומר עכשיו שלום לחוקר המוסיקה הישראלית דודי פטימר. שלום דודי. שלום נתיב, מה שלומך? אנחנו מדברים על הפזמונאי הוותיק והמוכשר שלמה קישור, שהלך לעולמו בין 75 לאחר מאבק במחלה קשה. אני רוצה לשאול לך קודם כל דודי, איך באמת רוב האנשים לא יודעים שהוא חתום על כל כך הרבה שירים של כל כך הרבה אומנים? כי שלמה קישור היה פזמונאי בתקופה שהכותבים לא זכו לקרדיט, אתה יודע, העולם. הרי אנשים לא תוכלו להסתכל בעידן הוויני, לתקליטים, הפסטות, על מי כתב את השירים. לא פיום ביוטיוב שזה נגיש לך בקלות. ולכן, ושלמה קישור כתב את רוב היצירה הפוריה שלו בשנות ה-80. שהמוזיקה שלו נחשבה למחתרתית, שפה עממית, ורחוק מהמיינסטרים, לכן לא דיברו עליו בתקשורת באותו זמן, באותם שנים כמובן, וככה כבר התחלפו הדורות, וכבר בא יוסי גיספן, ואחרי זה דולב רם ופן חזות, ואופיר כהן ועוד ועוד יוצרים. ודודי, בוא נזכיר, אנחנו שומעים את מפרט שלמה של זוהר ארגוב, הוא כתב גם את אלם חמודות של מרגלית צנעני, את המאנטזת ג'קי מקייטן, מאמי מאמי, סיימתי מילואים, הרבה הרבה מאוד שירים, ומאיש היה פורה ויוצר באופן בלתי רגיל. נכון מאוד, ולמעשה הוא היה חלוץ במובן הזה שהוא היה מהראשונים שהביאו את, הוא היה מהראשונים שבכלל כתבו זמונים, כאילו מוזיקה עממית טורקית, עממית יוונית וכו', של הז'אנר הים תיכוני, והוא הביא את שפת הרחוב לשירים. עד אז היה שירי משוררים. כמו המאנטזת, למשל. אני הולך ברחוב, הולך, יש הרבה שקט, במדרכה ממול עוברת חתיכה. כלומר, הוא באמת ככה, כמו שאתה אומר, במילים פשוטות יותר. עמך. נעלמת לנו קצת, שפר מיקום, דודי? עכשיו אתה שומע אותי? יותר טוב, כן. אני אומר, ספק אם המאנטזת נגיד היה עובר היום, אבל באותה תקופה זה עלה מדרך הרוח של החבר'ה בעמך, מה שנקרא. עכשיו, האומנים עצמם, הם זוכרים לו מה שנקרא החסד? אנחנו נתנו פה רשימה מאוד ארוכה, אתה חושב שהם עצמם? אני חושב שנגיד מרגל היום בידיעות אחרונות סיפרה על איך היא פגשה אותו בשביל לתת הלהיט הראשון של רוברטו, מילים שלו לאספרה. השיר המוכר. איציק קאלה תמיד מזכיר אותו, הרי להיט הפריצה שלו, מאמי מאמי, זה שלמה קישור כתב. וכן, אני חושב שאומנים זוכרים, אבל אתה יודע, עדיין הוא לא, בוא נגיד שהוא לא מהלך בתודעה שלהם ביום יום, אבל הייתי מצפה שיזכירו אותו, אתה יודע, בפייסבוק, ברשתות החברתיות, זה משהו שחשוב, וכל זה פועלו של בן אדם. אתה יודע, ככה שאלנו היום פה אנשים, קולגות שלנו, וזה באמת לא רבים ככה שמעו עליו. אתה, כמו שאמרנו, עושה באמת מלאכת קודש של העבודה של, עם האומנים הוותיקים. שאלת לך ככה שאלה, תגיד, כמה שלמה קישור עוד ככה מסתובבים בקרבנו ואנחנו לא יודעים עליהם? מסתובבים הרבה הרבה כאלה כותבים, אנחנו מתייחסים ליוצרים דווקא, נגיד, בז'אנר הים תיכוני, יש לך למשל את ציון שרבי שכתב הרבה להיטים, את ססון צנעני שכתב את אהבת חיי למשל של חיים משה, ומי יודע מה אותו היום, כן? אז יש כותבים, והם לא תמיד, אתה יודע, רודפים את קדמת הבמה, ולא תמיד זוכים לקדמת הבמה, ואני מקווה שנוכל לחוק להם כבוד כשהם בחיים ולא רק נזכר בהם אחרי שהם נפטרים לצערנו. הוא הלך לעולמו כאשר, זאת אומרת, עד כמה שאנחנו יודעים, במצב טוב, כלומר, או כחלק מאותה רשימה עצובה של אומנים נשכחים. הוא התפרנס לתקופת מה מכתיבה, אבל בשלב מסוים, אבן שאין בזה פרנסה, אז הוא עבד בחברת שמירה, שומר, דאג לעצמו במובן הזה, התפרנס. כן.
אבל כמו שאתה מספר לנו כאן דודי, באמת מי שהנה נתן את להיט הפריצה לאיציקה לה ולרבים אחרים, ושירים ששוב אתם שומעים ולא בטוח שידעתם ואולי עכשיו תדעו יותר. אז אנחנו זוכרים היום את הבזמוני הוותיק והמוכשר שלמה קישור שלך לעולמו בן 75, ודודי פטמן, רוצה שוב להודות לך גם על השיחה הזאת, וגם אני חושב על העבודה החשובה שאתה עושה ככה בזכר ובעבודתם של האומנים הוותיקים, וכל אחד, ותודה לך דודי. התודה היא לך נתיב, תודה. תודה.